כן, רבותיי, נדבר בעזרת השם היום על מעלת כיבוד הבאים. כמה מעלת כיבוד הבאים גדולה. ידוע לפני כמה עבר, חודש, מהמירון, מהמקרה הזה המזעזע, שהלכו שם המסכנים 45 אנשים צדיקים, בחורי ישיבות, אנשים צדיקים ותמימים וטהורים, וכל זה היה בעבור מה? קורבנות שהלכו לכפר עלינו. רבותיי, שימו לב טוב. היה אחד מקרה מאוד מאוד מיוחד. איך הוא ניצל? איך הוא ניצל מהמוות הזה של מירון? בזכות כיבוד אביהם. איך בזכות כיבוד אביהם ניצל מהמוות? איך? שימו לב לסיפור. אדם שגר באמריקה, ואבא שלו שנים גרים שם באמריקה, הבן שלו לומד בירושלים בישיבת מיר. והנה, החבר שלו, דוב שטיימץ, קיבל כרטיס להדליק את המדורה במירון, עם תולדות אהרון, באותו זמן שרקדו שם כל האלה. קיבל כרטיס שיהיה לו, הוא יש לו זכות לבוא ולשפוך שמן על המדורה שמתיקים בתולדות אהרון שהאדמו"ר מדליק, אז הוא גם כן יש לו חלק לשפוך שמן, לזכות לשפוך שמן. הוא אמר לבעל הכרטיסים, אני רוצה עוד כמה כרטיסים גם כחברים שלי, שיבוא איתי. אמר לו, אין בעיה, תיקח עוד שתיים. לקח עוד שתי כרטיסים והביא עוד כרטיס לחבר שלו משה. ועוד כרטיס הביא גם כן לעוד חבר שקוראים לו לוי. ולקח נתן להם את הכרטיסים האלה. עכשיו, לוי הזה הוא לומד בישיבת מיר בירושלים. אמר לו, תשמע, אתה תבוא למירון, אנחנו ניפגש, ניתן לך את הכרטיס, תהיה איתנו בשעת ההדלקה. ואנחנו ניכנס בתולדות אהרון לשפוך שמן. אנחנו שלושתנו, שלושה חברים, שנזכה ביחד לשפוך את השמן במדורה של רבי שמעון בר יוחאי, נזכות לקטע, לרגע הגדול הזה. אבל אבא שלו אומר לו, מאמריקה, מתקשר אליו, לבן שלו שלומד פה בישיבת מיר בירושלים. הוא אומר לו, תשמע, לוי, תשמע טוב. כן? מה השם שלו? כן? בוא נגיד לוי, כן? הוא, הילד הזה, הבחור הזה לומד בישיבה, ואמר לו, תשמע, אתה תבוא, כשאני אבוא לפה ל"ג בעומר, אז אני לא הולך ישר למירון להדליק, אני קודם כל הולך לסבא בירושלים, אנחנו הולך לבקר אותו, נהיה אצלו כמה שעות, נשמח אותו, שנה וחצי לא הייתי אצלו בגלל הקורונה, אני בא לפה לארץ, נהיה שמה, ואחר כך ניסע למירון להדלקה. אמר לו, אבא, אבל יש לי כרטיס, החבר שלי הביא לי מחוץ לארץ, החבר שלי קיבל שלושה כרטיסים, ואחד הכרטיסים הוא מביא לי, שאני רוצה להדליק את בשעת ההדלקה, ההדלקה תהיה בשעה 9, ואני חייב להיות שמה, 9:30. אז אמר לו, אבל כיבוד אביהם, אבא אומר, תבוא איתי לסבא, נבקר את סבא, ואחר כך, לא ראינו אותו הרבה זמן, אני רוצה שתבוא איתי. הבן, רבותיי, לא התווכח עם אבא. הבן אמר לאבא, טוב, בסדר אבא, אני בא. שימו לב טוב, רבותיי. אבא שלו הגיע מאמריקה, והלך איתו לבקר את סבא, וויתר על ההדלקה במירון. ושתי החברים שלו הלכו להדלקה במירון. רבותיי, אבא שלו לקח אותו למירון אחרי שגמר את הביקור עם סבא בשעה מאוחרת, או 11:30, 12:00. הם מגיעים למירון, אומרים להם לא להיכנס. קרה טרגדיה, אנשים מתים שם, בלגן, תחזרו חזרה. מה קרה? מה לא קרה? מה קרה? אין מה לעשות. חוזרים חזרה. הם חוזרים יום שישי בבוקר. הם מקבלים הודעה, אנשים נהרגו. מי היה שם? רבותיי, שתי החברים שלו שקנו כרטיסים. אחרי שהם שפכו את השמן, אחר כך הם אמרו, טוב, אנחנו נצא לכיוון היציאה. הוא היה צריך להיות איתם גם כן בכיוון היציאה, איפה שכולם שם דרסו אחד את השני. הוא שומע בתקשורת ששני החברים שלו, גם דוב שטיימץ וגם ההוא משה,
והוא היה צריך להיות איתם. שתיהם נהרגו בערימות במירון, והוא היה צריך להיות איתם. הם שלושתם היו ביחד, חברים. ולמה הוא לא הלך איתם? בגלל כיבוד אב ואם. המצווה של כיבוד אב ואם הצילה לו את החיים. הוא הלך עם אבא שלו. הוא שמע לאבא שלו. הוא לא אמר לאבא שלו, יאללה, תלך לבן. אני הולך להרתקה, יש לי כרטיס, יש לי חברים, אני שומע על החברים שלי, מה אבא, בסדר, אני אבוא אחר כך לסבא, אני ראיתי אותו, אני... לא, לא אומרים לאבא ככה. אבא מדבר, תשמע, אבא אומר לך, בוא איתי, תבוא איתו. כיבוד אב ואם, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. לא סתם התורה כותבת את זה. רבותיי, באותו מקרה הוא הזדעזע, הוא בוכה, הוא לא מפסיק לבכות. שתי חברים שלו בכיתה, שתיים, שהוא חי איתם, גר איתם, שתיהם הלכו, שתיהם נפטרו. והוא היה צריך להיות איתם, רק בגלל כיבוד אב ואם. כמה אנחנו צריכים להיזהר. אבא אומר, תקום, אבא אומר, תעשה, אבא אומר, תלך, אבא אומר, לא להתווכח, לא להיכנס לוויכוחים, לחוצפות, חס ושלום, זה נקרא זלזול בכבוד הורים. כשאתה עונה לאבא, מתחצף לאבא, ואומר לו כל מיני דעות, עשו. אבא אומר משהו, תוריד את הראש, תקבל את הדברים, אפילו אם קשה לך. זה נקרא כיבוד אב ואם. יהי רצון ממנו שבשמיים, שיזכה אותנו, שנקיים את המצווה של כיבוד אב ואם. כמו שכתוב, כבד את אביך ואת אמך, בורא עולם מצווה אותנו כל שנייה ושנייה. אתם יודעים, כשאבא נכנס, צריך לעמוד. אמא נכנסת, צריך לעמוד. כיבוד אב ואם. לכן כשאדם מכבד את אביו ואת אמו, זוכה לחיים טובים, לאריכות ימים ושנים, וכן יהיה רצון, ונאמר אמן. לרפואת. יהיה רצון שזה לרפואת יהודה יפרח בן רחל, יחד עם כל שאר חולי עמו ישראל, גם עמית בן רותם, שנפצע בתאונת קשה, יהיה רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, וכן יהיה רצון, ונאמר אמן. אמן.